אמיתי או קייק? טוב, תעצמו עיניים. אוקיי. אמיתי סוף סיפור. אמיתי נקסט. הם אומרים שזה אמיתי. מוכנים לדמוע? שאלה עם איזה סיבה. זה עוגה. אני יודע שזה עוגה. זה אכיל? זה אכיל? זה. אמיתי או קייק? זה ממש נראה מותג מהסופר. מה אתם אומרים? כן. תגיד לי שזה לא אמיתי. לא לגעת. אחי, יש גם מחיר. אני נוטה לקייק. תראי את העין שלו. מוכנים? זה עוגה. גם זה אכיל הכל אכיל. אמיתי או קייק? בגלל שזה נראה כל כך אמיתי, אני רוצה להגיד שזה עוגה. עוגה? בדוק? כן. לא, הרגת את אמא שלו. לא. תמו? תפתחו עיניים. וואו. זה אמיתי נקודה. אני חושב שזה עוגה. לא, זה אמיתי. לא, אין פה פוליטות. נו, תחתכי כבר. נו, אל תזה. בסדר. הם הורגים אותך ב... אין מצב! זה עוגה! גם הצלחת עוגה! גם הצלחת עוגה לא! זה את העין שלו. זה מוגזם. עכשיו אנחנו מגזימים. די, זה... לא!